אוקיי, אז מתחילים, כבוד גדול להיות כאן באירוע הזה, הייתי אומר, המחדש. קודם כל, נאמר מילים לתהילה שתציג את המקום שבו אנחנו נמצאים ובמדינותם קיבלנו את ההזדמנות הזאת, בלי תשלום, רק מרצון טוב ולב דעת. שלום כולם, שמי תהילה, אני מנהלת חמדה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה המרכז לחינוך מדעי. I'm probably the only English speaking, not Hebrew speaking person. All right, it's all right. Only one? Just probably me, I'm sorry everybody. Okay, so my name is Daniela Ben-Gai, and I'm the principal of this place. This is the Science Education Center of Tel Aviv. I would like to tell you a few words about this place. This is a unique model of science, a concentration field of science education, and I haven't found something like this ever. And the main idea is that the students, high school students who choose to take physics or chemistry as their major, from all high schools in Tel Aviv, they do not study those courses within their school. When everyone splits into their major course, those who take physics or chemistry, they come to Chemda and attend those studies here. We have the facility, we have infrastructure. We do not even have one classroom, but only 18 laboratories, because we believe that there is no theory without hands-on experiment, demonstration, equipment, and so on. So they spend here 8 academic hours a week at least. On top of this, they have enrichment courses, classes that those who find it difficult, so our teachers sit with them. They do not have to take private lessons. So this is the place of science. On top of it, we have opened about 7-8 years ago this place for the public. The public is invited to attend courses, debates, lectures from really state-of-the-art scientists who come here to give lectures, to have debates, and so on. So whoever from you wishes to take part, just give us his email address and we'll be addressed by our own experiences. I'm talking about almost 50,000 people who attended our activities for the public during the last 7 years. So, welcome to Chemda. תודה מיוחדת לידה קרנט, מנהל מרכז חמדה. מרכז התרבות של חמדה, תרבות המדע של חמדה. אז אני מקווה שהרבה מאוד גרונטולוגים צומחים כאן, כי זה הולך להיות מקצוע עתיד. כמה מילים על הכנס, על ההתארגנות הזאת. זהו בעצם כנס לחידוש הפעילות של האגודה הישראלית לביולוגיה של הזדקנות. כמה דברי היסטוריה, אני נמצא היסטוריון של גרונטולוגיה, וכמה דברי היסטוריה. בכנס האחרון במרץ, שהיה השנה, פרופ' אברהם רזניק מהטכניון הציע לחדש את הפעילות של האגודה הישראלית. האגודה הזאת קיימת משנת 1998, אך בזמן האחרון הפעילות שלה התמעטה, והיא הציעה לחדש אותה, כי זאת בהחלט עמותה מאוד חשובה לקידום התחום בכל המובנים. שמחתי לעזור בחלק האדמיניסטרטיבי, ואחרי זה הלימה קיבלה ברכה ממקימי ומייסדי האגודה, פרופ' אגרת גוברזון ודרך פיינהולדס. עכשיו באופן פורמלי התייעצנו עם משרד רשם העמותות בקשר לדרכי הניהול, ושם נאמר שכדי לחדש באופן פורמלי את הפעילות יש צורך לקיים אסיפה כללית, לבחור ועד, כי אפילו לפי תקנון של האגודה עצמה, מי שלא משלם שנתיים דמי חבר מפסיק להיות חבר באגודה. בעצם באופן פורמלי האגודה הזאת לא חברים ולא ועד,
אז בשביל זה יש צורך לקיים את האסיפה היום, וזאת כאמור אסיפה הפורמלית שתאפשר לאנשים לפעול. אז זה יהיה בשעה 6, ובינתיים משעה 11 יתחילו הרצאות, פשוט גאווה להיות בהרצאות האלה, ובשעה 4 אני חושב שיהיו מצגות של הסטודנטים שזכו בפרס לחקר הביולוגי של הזדקנות והאריכות ואיכות החיים, ובשעה 6:30 יהיה גם כנס, לא כנס, פאנל לציבור רחב, ושיציג לא רק את הפיתוחים המדעיים בצורה פופולרית, אלא גם ההשלכות של התחום לכלל החברה הישראלית, כי זהו בעצם תחום חשוב מן כמוהו. כמו שאנחנו יודעים, תהליך ההזדקנות הוא אם לא מקור, לפחות גורם סיכון מספר אחד לרוב המחלות הכרוניות ורוב התמותה, ולכן התחום הזה יש לו חשיבות עליונה גם מבחינה מדעית בסיסית, אבל גם מבחינת בריאות הציבור, ויש להדגיש את הנקודות האלה גם כדי לקבל תמיכה בתחום. אז זאת התוכנית, אני מודה לכם מאוד, אני נותן את הדיבור לאברהם, שכל זה יוזמה שלו, אחר כך נחלק פרסים ונדבר עליהם גם. בוקר טוב, שמי אברהם רזניק, ואני מה שנקרא דור הסנדוויץ' של החוקרים בביולוגיה של זקנה בארץ. סוף שנות ה-60, ראשית כל אני רוצה להודות לאיליה שהרים את הכפפה לרעיון שלי לחדש את העבודה. אני חושב שהוא עשה רעיון, באמת לקח על עצמו מבצע לא קטן, ובכוחות עצמו, בלי עזרה באמת מבחוץ, מאף אחד כמעט, במו ידיו הרים את הכנס היום, ואני חושב שזה דבר גדול, ואני מקווה שיהיה לזה המשך. ולמה אני אומר את זה? כי כשאני הגעתי לטכניון, באמצע שנות ה-70, הפעילות של החוקרים בביולוגיה של זקנה כבר הייתה די פעילה. היו כאן בארץ כמה חוקרים, שהיום הם, אני קורא להם האבות המייסדים, פרופסור דוד אנון, ומתקרב ל-90, למישהו כבר מסור את ה-90, פרופסור דוד דרשון, הוא עבר את ה-80, פרופסור אמיאלה גלובוסון, שהייתה אמורה להיות פה ולברך, אבל ביקשה ממני לעשות את זה במקומה, כי מפאת מחלה היא לא יכולה לברך. כל החבורה הזו, בהתחלת שנות ה-70, הקימה בעצם את הבסיס למחקר הביולוגיה של זקנה בארץ. מכון ויצמן, טכניון, מקומות כאלה, בירושלים אצל חזי ברנורדס, זה היה הגרעין של החבר'ה הוותיקים, שהיום כולם כבר פנסיונרים, עברו את גיל ה-75-80, ואז באנו אנחנו, דור הביניים, דור הסנדוויץ' שהתחיל בסוף אמצע שנות ה-70, לחקור את נושא הזקנה, הביולוג של זקנה. מהדור הזה, לדעתי, נפטרו כמה אנשים, זה היה פרופסור, אני רוצה להגיד את שמה, פרופסור הראלה לבנה ופרופסור אהובה דוברת, שהיו הדור שהגיע כפוסט-דוקים לדוד גרשון, והם נפטרו בשנים האחרונות, ואז למעשה אנחנו היום יוצאים לפנסיה, היום הרשמית, הבוקר יצאתי לגמלאות. אבל זה לא אומר כלום. למה? לפני שאני החלטתי שאני אמשיך להחזיק את המעבדה, אמשיך להחזיק את הסטודנטים, אמשיך לחקור, ואני עדיין גמלאי. כי היום בגיל 68, שזה גיל היציאה לפנסיה ואקדמיה, אדם הוא צעיר. אין שום סיבה שהוא יצא לגמלאות. ואנחנו נלחמים בזה, בכל המערכות האפשריות, שזה לא יהיה כזה לימיט שאוטומטית זורקים אותנו מהאקדמיה, כי זה באמת לא פייר. זה בארצות הברית, אין כזה מושג שזורקים אותך מהאקדמיה בגיל 68. יש לי חברים בני 80 פלוס, יש להם מעבדות פעילות היום בארצות הברית. אז אני חושב שהדבר הזה גרוע, גרוע מאוד. ואני חושב שאתם תגיעו לתקופה הזאת, תגיעו עוד הרבה שנים, שהמצב הזה ישתנה. עכשיו, דור השלישי, אתם צעירים, בני ה-30 פלוס, 40 פלוס, שלמעשה היום צריכים לקחת את הכפפה, לשאת את הדגל ולהדליק את הלפיד שהפורפאדרס שלנו, המייסדים, התחילו בשנות ה-60 וה-70,
אני מצפה שהאגודה הזו עכשיו תוכל לקבל קצת יותר חיים, קצת יותר פעילות, ושהתווספו הצעירים האלה שאנחנו מוצאים לאורך השנים, ב-20-30 שנה האחרונות, הוצאנו הרבה צעירים טובים שיכולים לעסוק בביולוגיה של זקנה, ולעשות את המחקר ברמה מולקולרית מנגנונית, שלנו לא היו את הכלים בשנות ה-70. לא היה לנו את כל הנושא של ביולוגיה מולקולרית. Western blot היה הדבר הכי sophisticated שהיה לנו בשנות ה-70. היום Western blot זה הדבר הכי פשוט שיש בעולם, נכון? דבר שמי שלא יודע לעשות את זה, לא מחפש פה מהבן. אוקיי? אז אני אומר, עברנו תקופה, אבל אני רוצה לומר שאני חושב שהגיע הזמן שהצעירים פה, שיש פה הרבה צעירים, אני אומר, בתוכנית יש הרבה צעירים, וזה מצוין. תקחו את הדגל, תמשיכו לשאת אותו, ולעשות מחקר טוב, ולהעלות אותנו על המפה הבינלאומית של נושא מחקר הביולוגי של הזקנה. אני מדבר את הצליחים.